ברוכים הבאים לבית ינאי, מושב קטן של 100 משפחות, 50 משקים ו50 בתים על דונם. יש פה חלוקה ברורה של מחירים, קו ראשון לים הכי יקר, קו שני בדרך כלל פחות נדרש, וקו שלישי הם הכי זולים. הקרבה והאיכות של היישוב במיקומו הנדיר, שהוא מרחק של 10-20 מטר, קו ראשון מגלי הים, חוף נהדר, מטופח ויפה, כל אזור עמק חפר, הנגישות לכביש מספר 2, חיפה תל אביב ולמרכז הארץ. הנחלות כאן מחירם בקו שני לים סדר גודל של 11, 12, 13 מיליון ש"ח. קו ראשון לים מחירים נגיעים לסדר גודל של 35 מיליון ש"ח. אפשר לומר שיש מציאות פה ושם בסדר גודל של 10 מיליון ש"ח, אם זה נחלות ללא בתים. סך הכל האזור ייחודי, לא כל שנה נעשית פה עסקה. ההיצע נמוך מאוד מטבע הדברים, וזה הנוף שאתם יכולים לקבל כאשר תגורו קו ראשון לים. מקסים, מהמם, יפה יפה.